מטווחים דף צדיק א', מתחילים בעזרת השם, דף צדיק עמוד ב', מתחילת הגמרא. יש שתי כללים בהקדמה של קורבנות, מה קודם למה. כלל ראשון, תדיר, מה שהוא בא בתדירות גבוהה, קודם לשאינו תדיר. כלל שני, מקודש, קורבן שהוא בקדושה יותר חמורה, הוא קודם. שואלת הגמרא, היא באה אליהו, מה קורה כשיש את שתי הכללים, תדיר ומקודש. יש לי פה קורבן אחד שהוא מוסף ראש חודש. כל חודש מביאים את הקורבן הזה. קורבן שני, שזה פער העדה, זה פער הרבה יותר מקודש. זה חטאות פנימיות. האם התדיר קודם או המקודש קודם? מצד אחד, תדיר קודם משום דה תדיר. האם נקדים את התדיר כי הוא בא בתדירות גבוהה? או דילמה מקודש קדים, למה דה קדיש? כי הוא יותר מקודש. תשמע. המשנה אומרת, תמידין קודמין למוספים. קורבן תמיד שמקריבים כל בוקר וכל ערב בבית המקדש, קודם לקורבן מוסף. ואף על גב דמוספין קדישי. אפילו שהקורבן מוסף, זה הרי מוסף של שבת. מוסף של שבת, זה קורבן לכבוד שבת, זה הרבה יותר קדוש. בכל זאת, קורבן תמיד קודם. אז רואים שתדיר קודם למקודש. אומרת הגמרא, זה לא ראיה. שבת זה קדוש, נכון. קורבן שבא בגלל שבת יותר מקודש, גם נכון. אבל הקורבן תמיד גם בשבת בא לכבוד שבת. בשבת גם הקורבן תמיד הוא מקודש יותר. עתו שבת למוספים הענאי לתמידין, לא הענאי. וכי זה שזה היום יום שבת, זה מקדש רק את הקורבן מוסף? את הקורבן תמיד זה לא מקדש? שתי הקורבנות יש להם את קדושת השבת. אז אין פה אחד יותר מקודש מהשני, לכן התדיר קודם, כי הוא גם תדיר וגם מקודש. תשמע, עוד מהמשנה. מוספי שבת קודמים למוספי ראש חודש. כוונה שהמוספי שבת, אפילו שהם פחות מקודשים ממוסף של ראש חודש, כי הרי ראש חודש קוראים לו מועד, זה אומר שהוא יותר מקודש. בכל זאת שבת שהיא 4 פעמים בחודש, בדרך כלל, קודמת, המוספי שבת קודם לה, מוספי ראש חודש, אם זה שבת ראש חודש, מקדימים מוסף שבת, לפני מוסף ראש חודש, אפילו שראש חודש יותר מקודש, רואים שתדיר קודם, כי שבת יותר תדירה. אומרת הגמרא, אותו תשובה כמו קודם, עתו ראש חודש למוספים דידי העני, ולמוספי שבת לא העני. נכון, ראש חודש זה יותר מקודש, כי התורה קוראת לזה מועד, נכון. אבל כשעכשיו ראש חודש, כל הקורבנות של ראש חודש מקודשים בגלל ראש חודש, לאו דווקא המוסף שהבאנו לכבוד היום. גם המוסף היא יותר מקודשת. אז לכן באמת מקדימים מוסף שבת לפני מוסף ראש חודש, כי הוא גם תדיר יותר וגם מקודש יותר. אומרת הגמרא, תשמע, מוספי ראש חודש קודמים למוספי ראש השנה. הרי כל ראש השנה הוא גם ראש חודש, זה יוצא א' בתשרי. צריכים להביא מוסף לכבוד ראש חודש, מוסף לכבוד ראש השנה. מי יותר מקודש? לכאורה, מוסף של ראש השנה, ובכל זאת את מה מקדימים? מוסף של ראש חודש, למה? כי זה כל ראש חודש, בדרך כלל 12 פעמים בשנה. אתה רואה שאפילו שמוסף ראש השנה, שראש השנה יותר מקודש, בכל זאת אנחנו מקדימים את המוסף של ראש חודש, כי הוא תדיר, אז רואים שתדיר ומקודש, תדיר קודם. אומרת הגמרא את אותו תשובה, רק משלימים את השאל אף על גב, ראש השנה קדש, אפילו ראש השנה יותר מקודש מראש חודש, עונה הגמרא אותו דבר כמו קודם. עתו, ראש השנה למוספי דידי העני, למוספי ראש חודש לא העני. מה דעתך? שכשמביאים מוסף לכבוד ראש השנה, הקורבן הזה יותר מקודש כי הוא בא לכבוד ראש השנה יותר משאר הקורבנות שמביאים בראש השנה עצמו. ראש השנה מקדש את כל הקורבנות שמביאים באותו יום. תמיד מוסף ראש חודש, מוסף ראש השנה. אז אם כן, מה נשאר פה? מקודש? אין אחד יותר מקודש מהשני, כי כולם פה באו והם מתקדשים בקדושת ראש השנה. אז הולכים לפי תדירות, תמיד מוסף ראש חודש ואז מוסף של שבת. תשמע, עכשיו עוברים למסכת ברכות. דבר אחר, יש כאן את דעת בית הלל שסוברים, שכשבאים לעשות בשבת קידוש או ביום טוב, יש הרי שתי ברכות, בורא פרי הגפן וקדש השבת, קדש ישראל והזמנים. איזה ברכה קודמת? בורא פרי הגפן או מקדש השבת? בית הלל סוברים, כמו שאנחנו נוהגים להלכה, שברכת היין קודמת. סוברים הרנן, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. הגפן,
לא ניכנס פה לביקור, למחלוקת בין הפוסקים, אבל מה קודם? הברכה על היין קודמת לברכה של היום. אז טעם אחד הוא מביא, פשוט מאוד, אם לא היה לך יין, איך היית עושה קידוש? אז היין גורם לקידוש, אז תקדים אותו. דבר אחר, ברכת היין, אתה רוצה לעשות ברכה על היין? אתה יכול לעשות כל יום, חוץ מבתעניות. ברכת היין תדירה, זה דבר שהוא בא בתדירות. ברכת היום אינה תדירה, אז מי קודם? תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. רגע, אבל מי יותר מקודש? ברכת היין עושים גם בחול. ברכה של היום זה ברכה מקודשת של השבת, של היום טוב. אז אנחנו רואים מפה שדבר תדיר קודם לדבר מקודש. אבל שעונה הגמרא, אתו שבת לברכת היום מענאי לברכת היין. לא ענאי, מה דעתך? שכשמגיע השבת, אז רק הברכה שמיוחדת לשבת היא יותר מקודשת? בשבת גם הברכה שעושים על היין גם כן מקודשת. זה הקדושה של שבת חלה גם על ברכת היין וגם על הברכה של היום. תשמע, דמר רבי יוחנן, מה קורה אם אדם התעכב ולא התפלל תפילת מוסף? עכשיו כבר הגיע הזמן שאפשר גם להתפלל מנחה. אז אם הוא מתפלל ביחידות, לפי חלק מהראשונים גם זה להלכה ככה, שהוא צריך קודם כל להתפלל מנחה ואחר כך של מוספים. הוא מתפלל קודם כל, כן? הלכה מתפלל אדם של מנחה ואחר כך של מוספים. למה? מנחה זה תדיר. מוספים הרי זה מקודש יותר, או שזה שבת, שבת מקודשת, או שזה ראש חודש, ראש חודש. לא משנה של מה. תמיד מוספים זה לכאורה דבר יותר מקודש. למה מקדימים את מנחה? אולי בגלל שזה תדיר. אז אתה רואה שתדיר קודם למקודש. אומרת הגמרא, סתם ככה להלכה, זה נדיר מאוד שיפסקו שבאמת מתפללים מנחה לפני מוסף. כי יש הרבה סיבות למה מתפללים מוסף לפני מנחה, גם כשכבר הגיע הזמן של תפילת מנחה. אם זה מדובר על ציבור וכדומה, צריך לבדוק טוב טוב בהלכה מה נפסק בזמננו. ובכן, אומרת הגמרא, אז יש פה ראיה שתדיר קודם למקודש. עונה הגמרא את אותו קו שהיה לנו עד עכשיו. אתו שבת לתפילת מוספים מענאי לתפילת מנחה לא ענאי? מה חשבת ש... התפילת מנחה בשבת לא מתקדשת בקדושת שבת כמו שהתפילת מוסף מתקדשת? כי זה שבת, הקדושה נתפסת גם על התפילה של מנחה וגם על התפילה של מוסף. אז מבחינת מקודש הם אותו דבר. אז מקודם, אם יש פה רק תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. אומרת הגמרא תשמע, משנה אומרת פה בזבחים, שלמים של אמש, חטאת ואשם של יום. יש לי פה קורבן אחד, שלמים, שהקריבו אותו אתמול, וחטאת ואשם שהקריבו אותו היום. והכהן רוצה לאכול מה שצריך להקדים. דיני קדימה באכילת קורבנות. מה צריך להקדים? אומרת המשנה, שלמים של אמש קודמים. למה השלמים של אתמול קודמים? קודם כל, אל תזלזל בקורבנות של אתמול, להשאיר אותם כל כך הרבה זמן. חוץ מזה, הקריבו אותם ראשון, אז תאכל אותם ראשון. אבל מה היה קורה עם גם שלמים וגם חטאת ואשם של היום? מה מקדימים לאכול? חטאת ואשם. למה? הרי קורבן שלמים הוא הרבה יותר תדיר. אפשר להתנדב כל יום להביא קורבן שלמים. חטאת ואשם זה רק מתי שאדם חטא הוא יכול להביא. אבל מה? הוא יותר מקודש, כי זה קודשי קודשים. לעומת זאת שלמים זה רק קודשים קלים. אז רואים שמי קודם? מקודש קודם לתדיר. זה מה שמוכיחה הגמרא. הידי והידי די יום. מה היה קורה אם יש לי פה קורבן שלמים? ששחטו היום. חטאת ואשם ששחטו היום. מי קודם? חטאת ואשם. חטאת ואשם קדמי. ואף על גב דשלמים תדירי. למרות שקורבן שלמים אפשר להביא כל יום, אז לכאורה זה נקרא תדיר, כי הרי כל אחד יכול להתנדב שלמים מתי שהוא רוצה. אומרת הגמרא, זה לא נקרא תדיר. מצוי כאמרת. תדיר כמי בעיילן. מצוי לא כמי בעיילן. מה, אתה מדבר איתי על קורבן שהוא מצוי הרבה בבית המקדש כי כל אחד יכול להתנדב מתי שהוא רוצה קורבן שלמים? לא דיברתי על מצוי, דיברתי על תדיר. דבר שיש חובה להביא אותו בזמן קבוע, בתדירות גבוהה, קודם לקורבן שבא בתדירות יותר נמוכה. אבל על מה לגבי מקודש? אולי תדיר קודם למקודש. אמר לי רבון הבר יהודה לרבה, אתו מצוי לאו תדיר? מה, יש הבדל בין דבר שהוא מצוי לבין דבר שהוא תדיר? זה מגיע הרבה לבית המקדש, אז הוא נקרא תדיר, מה הראיה? והתניה, כתוב ככה, הרי יש כלל כזה, קורבן חטאת, על מה מביאים?
על כזה סוג עבירה, שאם היו עוברים אותו במזיד, היו חייבים קראת. אז בשוגג מביאים לך את הגמרא בוראיות דף ח', זה כלל. ובכן, קראת, גם קורבן פסח, מי שלא מקריב, למרות שהוא טהור והוא בדרך קרובה לבית המקדש, חייב גם כן קראת. אדם לא עשו לו ברית מילה, גם חייב קראת. אז למה לא צריך להביא קורבן חטאת, אחד שהחסיר קורבן פסח או שהוא לא עשו לו ברית מילה? ההבדל הוא מאוד פשוט. מתי מביאים קורבן חטאת על מצוות לא תעשה? כשאומרים לבן אדם לא לחלל שבת והוא חילל, אז אם זה היה בשוגג הוא מביא חטאת. אבל כשאומרים לבן אדם תעשה ברית מילה, תקריב קורבן פסח, זה מצוות תעשה, אז על זה גם אם זה כזה מצווה שאדם שעובר על המצווה חייב קראת, אבל בשוגג הוא לא יביא חטאת. אם זה היה לא בכוונה, הוא לא יביא קורבן חטאת. ואז הברייתא מביאה על כל אחד מהמצוות עשה האלה, למה באמת אגיד שמצוות עשה שיש בה קראת לא יהיה חייב בשוגג קורבן חטאת? יש שתי מיעוטים שממעטים מקורבן חטאת, שתי מצוות, ובחרנו את שתי המצוות האלה, ברית מילה וקורבן פסח. למה? אז הברייתא מבארת. מיעוט אחד הוציא את הפסח שאינו תדיר. קורבן פסח שהוא לא בא בתדירות, הוא בא פעם בשנה. אז מיעוט אחד בא וממעט שאדם שיחסיר קורבן פסח הוא לא יהיה חייב קורבן חטאת. אבל זה עדיין לא אומר שגם אדם שלא עשה ברית מילה, גם הוא לא יהיה חייב קורבן חטאת. ולא הוציא את המילה שהיא תדירה, כי הרי אפשר לעשות ברית מילה הרבה פעמים במשך השנה. אז אם כן, מה רואים מכאן? רואים מכאן שהרי ברית מילה זה לא מצווה שהיא תדירה לזמן מסוים, אלא זה יותר מצוי. בכל יום כמעט, באיזשהו בית כנסת בעולם עושים ברית מילה. זה מצוי, אבל זה לא דבר שאומרים, תשמע, בי"ד לחודש זה וזה, ובתתוו לחודש זה וזה, ובי"ז לחודש זה וזה, צריך לעשות ברית מילה. לא. זה לא נקרא תדיר לכאורה, זה דבר מצוי. אבל אתה רואה שדבר מצוי גם נקרא תדיר. הברייתא קוראת לזה תדיר. הוציא את הפסח שאינו תדיר, ולא הוציא את המילה שהיא כן תדירה. ברית מילה היא מצווה תדירה. למה היא תדירה? כי היא מצויה לכאורה. אתה אומר, לא. יש עוד משמעות למילה תדיר. מה היא תדירה? תדירה במצוות. 13 בריתות נחרטו על המצווה הזאת בתורה. אני את בריתי תשמור ואתנה בריתי ביני וביניך. הקדוש ברוך הוא מצווה ומצווה ומצווה וקורא ברית ועוד ברית ועוד ברית עם ישראל, תעשו ברית מילה. אז לכן זה מצווה כל כך תדירה מצד המצוות שבה, מצד הבריתות שנחרטו עליה. זה גם סוג של תדירות. אבל זה לא אומר שום דבר לגבי דבר מצוי, כמו קורבן שלמים, שמצוי שמביאים קורבן שלמים, אבל הוא לא הופך את השלמים להיות תדיר. והיא בהתאמה, מילה לגבי פסח כי תדיר דמיה. מכיוון שמילה יחסית לקורבן פסח, זה קורבן פסח מביאים פעם בשנה, אולי גם פסח שני אז פעמיים בשנה, אבל ברית מילה זה כמעט כל השנה. אז כל כך הרבה מביאים קורבן פסח, שכלפי, כל כך הרבה פעמים עושים ברית מילה, שכלפי קורבן פסח זה כבר נקרא תדיר. לא יודעת אם זה מצוי בצורה כל כך גדולה, כלפי משהו אחר שהוא הרבה פחות מצוי, אז זה כבר נקרא כן תדיר. עכשיו עוברים לשאלה אחרת, בין הכללים שאנחנו מכירים בדיני קדימה בקורבנות. קורבנות ובשאר מצוות, כמו שאנחנו נראה. היא באה עליהו, תדיר ושאינו תדיר. עכשיו, יש כלל כזה שתדיר קודם. אבל כאן כבר עברו על הכלל הזה ושחטו את האינו תדיר כבר. תדיר ושאינו תדיר וקדים ושחט לשאינו תדיר. מהי? האם אנחנו אומרים, תראה, באמת הייתי צריך להקדים את התדיר. מתוודה. אבל כבר שחטתי. אם אתה רוצה לזלזל בקורבן, לתת למישהו עכשיו לערבב את הדם, עד שישחטו קורבן התדיר, ואז יזרקו את הדם, ורק אחר כך לזרוק את הדם של אינו תדיר? האם עד כדי כך אנחנו מקדימים את התדיר לשאינו תדיר? על חשבון מה אתה מקדים אותו? גם על חשבון זה שיצטרכו לזלזל בו כל כך? אומרת הגמרא, זה השאלה. תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. מוסכם. אבל וקדים ושחט לשאינו תדיר, מהי? מה קורה אז? מי אמרינן, כיוון דשחטי, מקריב לי. מה? כבר שחטת את הקורבן שלמים. קורבן שלמים, זה גם דבר שאינו תדיר.
אל תזלזל בו. נכון שקורבן תמיד הוא תדיר וצריך להקדים אותו, אבל כבר שחטת את הקורבן שלמים, זה קודש! תכבד אותו! תזרוק כבר את הדם עכשיו ודי. או שנגיד לא, יש סדר בבית המקדש. לא פועלים לפי תשוקות וכיסופים. אז אולי נאמר ככה, עוד דילמה, יאיב לאחר, דממרס בדמו, תן את זה למישהו אחר שיערבב את הדם בינתיים, כי הרי דם אם מחזיקים אותו ככה עומד, הוא קורא, הוא נהיה קרוש. עד מקריב לי לתדיר, ובינתיים יערבבו את הדם עד שיסיימו להקריב את הקורבן שהוא תדיר. והדר מקריב לי שאינו תדיר, בלי לחץ. לאן אתה ממהר? שחטת את הקורבן שאינו תדיר? אז לא קרה כלום. תקבל את הדם, תערבב אותו, תערבב. סך הכל זה גם מצווה. בינתיים מישהו אחר ילך ישחט את הקורבן התמיד, יזרוק את הדם, ואז את הדם המעובב, תזרוק גם כן כמו שצריך. זה שתי הצדדים. אמר רבונה מסורה תשמה. בא רבונה שהיה מסורה, והוא אמר ראיה לתרץ את השאלה שלנו. שימו לב. שלמים של אמש, שלמים של אמש. עכשיו צריך פה לשים לב. אנחנו הסברנו הסבר שהוא באמת נכון, וככה הראשונים מסבירים, כמעט כל הראשונים, שקורבן שלמים של אתמול מול חטאת ואשם של היום, מה צריך להקדים? אז הסברנו שהכוונה מה צריך להקדים? להקדים לאכול. כן? ככה אמרנו, האם הכהן צריך קודם כל לאכול את השלמים כי הוא מצוי, או להקדים קודם לאכול את האשם כי הוא מקודש יותר. אמרנו שצריך קודם, דיברנו על זה שצריך להקדים את השלמים, מכיוון שזה זלזול להשאיר אותו כל כך הרבה זמן לחכות. כבר שחטו אותו אתמול, וגם כבר שחטו אותו אתמול, היו צריכים לשחוט אותו אתמול ושחטו אותו והכל בסדר, אז לכן צריך לאכול אותו היום, לפני האשם. בסדר. עכשיו, הגמרא פה באה עם דיוק. בואו נראה. שלמים של אמש וחטאת והאשם של יום. מי קודם? של אמש קודם לשל יום. עכשיו, עד לפה זה מה שלמדנו פשוט, שהכהן יש לו בבית, האמת היא זה לא יכול להיות בבית, יש לו בבית המקדש, בעזרה, שתי חתיכות בשר של קודשים. חתיכה אחת של קורבן שלמים מאתמול, שאפשר לאכול אותו גם היום לשתי ימים מנאכלת, ויש לו פה גם חתיכת בשר מקורבן אשם. הוא יאכל את זה ויהיה כפרה להוא שחטא, כהנים אוכלים, בעלים מתכפרים. מה הוא צריך להקדים עכשיו? דיני קדימה בקורבנות. מקדים את הקורבן שלמים של אתמול, ואחר כך את הקורבן אשם של היום, לאכול. מה קורה במקביל לגבי קורבן שנשחט, קורבן שלמים שהביא אותו לבית המקדש אתמול, ולא שחטו אותו אתמול, אבל הביאו אותו כבר אתמול. וקורבן אשם שהביאו אותו היום, ושחטו את הקורבן שלמים לפני הקורבן אשם. מה עכשיו עושים? האם אנחנו נקדים קודם את הקורבן אשם כי הוא יותר מקודש, או שנקדים את הקורבן שלמים א' כי הוא תדיר, ב' כי הוא מאתמול? אז לכאורה נראה מפה שכמו לגבי לאכול את הקורבן, שאוכלים קודם את הקורבן שלמים כי הוא מאתמול, אז ככה גם לגבי לזרוק את הדם, מכיוון שזה גם דם מאתמול וגם כבר שחטו את הקורבן, אז זורקים את הדם של הקורבן שלמים מאתמול. מה קורה אם זה קורבן שלמים של היום, אבל זה כמו השלמים של אתמול? איך זה נהיה כמו השלמים של אתמול? דקדים ויחידה מדקדים שחטי לשלמים, שהוא הביא היום קורבן שלמים וקורבן אשם לבית המקדש, או קורבן חטאת לבית המקדש, וכבר שחטו את הקורבן שלמים, אז יש פה מעלה אחת לקורבן שלמים מעל קורבן אשם. איזה מעלה? שכבר שחטו אותו. אז נאמר שהוא לא קודם. למה? כי בשביל שהוא יהיה קודם לאשם צריך שיש שתי מעלות. אחד שהוא מאתמול כבר פה, שתיים שכבר שחטו אותו. אבל אם רק שחטו אותו, שיש לו רק מעלה אחת שקודמת לאשם, הוא לא קודם. אז רואים כאן, יש לי פה קורבן אשם שהוא מקודש, וקורבן
שלמים שהוא פחות מקודש, וכבר שחטו את הקורבן שלמים, בכל זאת המקודש יותר קודם. אותו דבר גם לגבי תדיר ושאינו תדיר. יש לי פה אם יהיה לי פה תדיר ושאינו תדיר, אפילו שיקדימו לשחוט את השאינו תדיר, התדיר עדיין יהיה קודם. אומרת הגמרא, לא. דילמה, שלמים דאמש, קורבן שלמים של אתמול, שכבר שחטו אותו, שיש פה את שתי המעלות, גם שהוא מאתמול וגם שכבר שחטו אותו. וחטאת ואשם דיום, איך היא משכחת לה? איך יכול להיות שלמים של אתמול וחטאת ואשם של היום? באיזה מקרה מדובר? יכול להיות שמדובר פה דשחטינו לתרוויו. יכול להיות מתי אני אומר שבשביל להקדים את הקורבן שלמים לפני החטאת או האשם, צריך שיש שתי מעלות לשלמים, גם שכבר שחטו אותו וגם שהוא מאתמול, זה מדובר ששחטו כבר גם את האשם. אז אני אומר, טוב, מה תגיד? אתה תזלזל בשלמים, לתת לו לחכות עד שישחטו את האשם ויזריקו את הדם? לא, תראו כבר את הדם של השלמים. אבל פה מדובר ששחטו כבר גם את האשם. אז מה, אתה תזלזל באשם? טוב, שחטנו גם את השלמים וגם את האשם. מי קודם עכשיו? מי ששחטו אותו קודם? לא חייב להיות, לא. נקדים קודם את האשם. אבל אם במקרה שיש שתי חומרות לשלמים, שגם הביאו אותו מאתמול וגם שחטו אותו קודם, אז באמת נגיד שמקדימים את השלמים לפני האשם. אבל אם יש רק מעלה אחת, ששחטו קודם את השלמים ואחר כך את האשם, לא נקדים את השלמים. לא בגלל שתדיר ושאינו תדיר, או מקודש ואינו מקודש, וכבר קדמו לשחוט את האינו תדיר או את האינו מקודש, אז הוא לא נהיה קודם. יכול להיות שהוא כן יהיה קודם, כי כבר קדמו ושחטו אותו. רק פה מדובר ששחטו את שתיהם כבר. לכן נופל המעלה של זה שנשחט, כי שתיהם שחוטים. אבל לא שחטינו לתרוויו. אבל אם לא שחטו את שתיהם, אלא שחטו רק את השלמים, והשלמים הוא מהיום אפילו, אולי נקדים את הקורבן שלמים לפני האשם, כי הוא נשחט כבר והאשם עוד לא נשחט. ואם כן, אין לנו ראיה שמקודש ושאינו מקודש, וקדמו ושחטו את האינו מקודש, אולי כן יקדימו אותו למקודש. אין ראיה שאת המקודש יקדימו לשאינו מקודש. ואת הגמרא, תיבה אלך, זה עדיין נשאר בספק. נסה הגמרא את הרץ משאלה, ממקור אחר. תשמע, היינו מההלכה שנאמרה במסכת ברכות לגבי קידוש, שיש את הברכה שעושים על היין, בורא פרי הגפן, והברכה שעושים על היום, מקדש השבת, מקדש ישראל והזמנים. מי קודם? בית הלל באים ואומרים, ברכת היין קודמת. א', כי בלי היין לא היית עושה קידוש. אז תקדים את ברכת היין. דבר שני, שיין, תדיר, אתה יכול כל יום לשתות כוס יין. אבל קידוש אתה יכול לעשות רק או בשבת או ביום טוב, אז זה שאינו תדיר. אז תדיר קודם. דבר אחר, תדיר, ברכת היין תדירה, וברכת היום אינה תדירה. והכלל הוא, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. נו, אז מה רואים מכאן? ראיה למה ששאלנו לגבי תדיר ושאינו תדיר, וקדם ושחט את האינו תדיר. האם עכשיו הוא כבר כן היה קודם? החנמי, אז אם כן יש לנו מפה ראיה, שלמרות שכבר התקדש היום לפני שהבאתי את היין, אז אם כן, האינו תדיר, הוא כאילו נשחט, אם אפשר לקרוא זה ככה, הוא כבר הגיע. היום מתקדש לפני ששמת את היין על השולחן. אז אולי נאמר שעכשיו האינו תדיר קודם. בכל זאת אתה רואה שלא, התדיר קודם. אותו דבר גם, אם יש לך תדיר ושאינו תדיר ונשחט האינו תדיר, בכל זאת התדיר קודם. אומרת הגמרא, זה לא ראיה. אחא נמי, דכיוון דאתיין, כמאן דשחית את ערווה יהודמי. פה, מכיוון, בסדר, אתה אומר שהיום הגיע לפני היין, בסדר, אבל עכשיו כבר היין גם הגיע. אז זה כמו שנשחטו גם השלמים וגם האשם. אז עכשיו כבר לא מקדימים את השלמים. אותו דבר גם פה. עכשיו כבר יש לי על השולחן גם את היין וגם היום כבר הגיע. לא רק על השולחן, אלא הוא בכל מקום. אז אם כן, ברגע שכבר שתיהם כביכול בהגדרה של שחוטים, שתיהם כבר נמצאים פה, אז אני חוזר שוב לכללים הרגילים שלי, שתדיר קודם ולכן ברכת היין קודמת. אבל אין לנו עדיין ראיה, מה יקרה אם האינו תדיר נשחט והתדיר עדיין לא נשחט? אולי אז נגיד, עוד פעם, האינו תדיר נשחט והתדיר לא נשחט,
אולי אז העינות אדיר קודם, למרות שהוא עינות אדיר, אבל הוא כבר נשחט. אומרת הגמרא תשמע, דמר רבי יוחנן, הלכה, נתפלל אדם של מנחה ואחר כך של מוספים, כמו שהסברנו שכבר הגיע הזמן של מנחה והוא עדיין לא התפלל מוסף, אז שיקדים מנחה ואחר כך מוספים, תדיר קודם. מה רואים מפה? כבר, אפילו שכבר זמן של מוספים הגיע קודם, רק אחר כך הגיע הזמן של מנחה. בכל זאת, אנחנו מקדימים קודם את המנחה, למה? כי המנחה תדירה, למרות שהמוספים כאילו כבר נשחטה, היא כבר הגיעה כביכול, בכל זאת, אנחנו מקדימים את המנחה, אומרת הגמרא כמו שתרצנו קודם. ברגע שמוספים הגיע, אז הוא באמת קדם. אבל אם מנחה לא היה מגיע הזמן של הגם, אז אתה צודק שצריך להתחשב בזה שהמוספים הגיע והמנחה עוד לא הגיע. אבל כאן, ברגע שכבר גם זמן של מנחה הגיע, אז זה כמו שגם התדיר וגם העינות תדיר כבר נשחטו, אז יחזור הכלל שהתדיר קודם. אז זה דבר גם פה, כיוון דמטי זמן גם של תפילת מנחה כבר, כמאן דשחית את הרווה יהודה, מזה דומה לזה שנשחטו גם התדיר ושאינו תדיר, ואז כמובן שהתדיר קודם. אמר לרב אחא ברי דרב אשי לרבינה, ככה, יש הלכה, שחטו קודם חצות, שחטו את הקורבן פסח לפני חצות של י"ד בניסן, פסול, לפי דעת רוב החכמים. מפני שנאמר בו בין הארבעים. הרי כתוב שצריך לשחוט את הקורבן פסח בין הארבעים, דיינו אחרי חצות. קודם לתמיד, מה קורה אם שחטו את הקורבן פסח לפני תמיד השני, לפני הכבש השני של בין הארבעים? הרי בדרך כלל קורבן פסח צריך לעשות אחרי שסיימו עם התמיד של בין הארבעים, אז הם מקריבים את הקורבן פסח. פה קודם הקריבו את הקורבן פסח, אחרי זה את הקורבן, קודם שחטו את הקורבן פסח, אחרי זה שחטו את הקורבן תמיד. זאת אומרת, שחטו את הקורבן פסח לפני הקורבן תמיד. מה עושים עכשיו עם הקורבן תמיד? אז ההלכה היא שזה קשר. אבל מה? אל תזרוק את הדם של הפסח. תערבב. תחכה עם הדם עד שיגמרו לשחוט את הקורבן תמיד שבין הארבעים. ימרס בדמו עד שיזרק הדם של תמיד. אז רואים מכאן שתדיר, שאינו תדיר. קורבן תמיד זה תדיר? דרי תמיד. אתה יודע שזה תדיר. קורבן פסח פעם בשנה. אתה רואה שלמרות שכבר שחטו את העינות אדיר, בכל זאת התדיר קודם. כי אחרי שחטו את הקורבן פסח, בכל זאת אומרים, תערבב, שוחטים את הקורבן תמיד שהוא תדיר, זורקים את הדם שלו ואז יזרקו את הדם של הקורבן פסח. אז רואים תשובה לשאלה ששאלנו, שברגע ששחטו את העינות אדיר, אז הוא קודם, אז הוא לא קודם לתדיר. אפילו שכבר שחטו אותו, הוא לא קודם. אומרת הגמרא, אחא במאי עסקינן, אתה יודע באיזה מקרה מדובר פה? כגון דקדים שחטי לתמיד ברישה. מדובר פה שאחרי ששחטו את הקורבן פסח, שחטו כבר גם את הקורבן תמיד. ועכשיו מגיעה השאלה, שחטתי את הקורבן פסח קודם, האם להקדים את הזריקה שלו גם קודם? לא, לא, בגלל שכבר שחטת גם את הקורבן תמיד, אז קודם תזרוק את הדם של הקורבן תמיד. אבל באמת, אם היו שוחטים רק את הקורבן פסח, עדיין השאלה שלנו עומדת, האם העינות תדיר ברגע שהוא שחוט קודם לתדיר? אמר לרב אחא סבא לרב אשי, מתנית אינה מדייקה. באמת מהמשנה אפשר לדייק כמו שאתה אמרת, שמדובר שכבר שחטו גם את הקורבן תמיד, לא רק את הקורבן פסח. מה הראיה? דקטני, עד שיזרק אדם. כתוב עד שיזרק אדם. קודם יזרקו את הדם של התמיד, אחר כך יזרקו את הדם של הקורבן פסח. איך תזרוק את הדם של התמיד אם לא שחטת אותו? שחטת הקורבן פסח לפני קורבן תמיד. צריך לזרוק את הדם של הקורבן תמיד, אבל עוד לא שחט את האוטו. התשובה היא כן שחטו אותו. רואים מכאן שכבר שתיהם נשחטו, גם הפסח וגם התמיד. רק שהפסח נשחט קודם, אבל מכיוון שכבר שחטו את הקורבן תמיד, אז צריך להקדים אותו. כי הוא תדיר, רק אחר כך את הקורבן פסח. אבל אין לנו עדיין תשובה מה קורה אם שחטו את העינות תדיר ולא שחטו את התדיר, האם אז כן תדיר, האם גם אז תדיר קודם. מתנית אינה מדייקה דקטני עד שיזרק הדם, ולא קטני עד שישחוט ויזרוק ויזרק דם. שמע מנה שמדובר פה ששוחט גם את הקורבן תמיד. אמרנו במשנה הכלל לכל הקורבנות שאפשר לאכול אותם באיזה צורה שרוצים, אפשר לבשל אותם. הרבה מבושל, מבושל כמו שרגיל, צלי, אפשר לשים תבלינים. מה המקור של כל זה? ובכולם כהנים רשאים וכולי, מה הייתה מה? אומרת הגמרא, אמר קרא למושכה. לשון שמן משחת קודש, לגדולה, כמו מלכות. ככה הקדוש ברוך הוא נתן את המתנות כהונה לכהנים. עכשיו, הוא יאכל בשר תפל בלי שום טעם, הוא יאכל אותו לא מבושל כמו שהוא אוהב, צריך לבשל אותו כמו שהוא
כמו שזה הרגילות לבשל, ולשים בזה תבלינים כמו שרגילים לשים תבלינים, למושכה, לגדולה, כדרך שהמלאכים אוכלים. ככה צריך לאכול את הקורבנות, את הבשר של הקודשים. אומרת המשנה, אמר רבי שמעון, אם ראית שמן שהוא מתחלק בעזרה, לשון ככה יפה, אתה בבית המקדש, אתה רואה שמן מתחלק, חלקים לכהנים שמן בעזרה. אין צריך לשאול מהו. מהו? אין צריך לשאול, אבל אנחנו שואלים. אומרת המשנה, אלא מותר רקיקי מנחות ישראל, או שזה נשאר ממה שמשכו שמן על המנחות של מאפה תנור, זה השם של זה, של המנחות. נשאר שמן, מחלקים את זה לכהנים, אבל רק של מנחות של ישראל. כי מנחות של כהנים מקטירים את הכל על המזבח, לא נשאר כלום לחלוקה לכהנים. או שזה פשוט מאוד ולוג שמן של מצורע. מצורע, בשביל להתאר, מביא יחד עם הקורבנות בקבוק של שמן במידה של נפח של לוג. ומזים את כל הסדרה של העזרות, נשאר מה שנשאר מחלקים לכהנים. מה מתכוון להגיד רבי שמעון? שלא יכול להיות משהו אחר. איזה עוד אפשרות יש? נדבה. אולי אחד פשוט נדב להביא שמן לבית המקדש ולכן את השמן הזה מחלקים לכהנים? זה לא יכול להיות. אם ראית שמן שהוא ניתן על גבי האישים, אם אתה רואה שמן ששמים אותו על האש של המזבח, אין צריך לשאול מהו. אתה לא צריך לשאול מהו, אבל אם אתה שואל כן מהו, אז זה אחד משתי דברים. אלא, או שהוא מותר רקיקי מנחת כהנים, שנשאר מהמנחת מאפה תנור של הכהנים, כמו שכבר אמרנו שהמנחות של הכהנים מקטירים את כולם על המזבח, הוא מנחת כהן משיח, או שזה מנחה של הכהן גדול, כהן משיח, הכוונה כהן גדול, שגם הוא כהן, אז את המנחה שלו מקטירים לגמרי על המזבח עם השמן. הנקודה היא שלא מתנדבים שמן. אומר רבי שמעון, אין דבר כזה שמתנדבים שמן לבית המקדש. אתה רוצה להביא שמן, אוי, מנחה כזאת, מנחה כזאת, אין סיכוי שתמצא שמן של נדבה. רבי טרפון אומר, מתנדבים שמן. יש כזה מושג שאדם מתנדב נדבה של שמן. זה יתחלק לכהנים, או שיקטירו את זה למזבח, אבל יש כזה מושג של נדבה של שמן. אמר שמואל, לדברי רבי טרפון, שאפשר להתנדב שמן. מה עושים עם השמן הזה? המתנדב שמן, קומצו ושעריו, קומצו, דבר ראשון, לוקחים מלוא קומץ ומקטירים על המזבח, ושעריו נאכלים. מה שנשאר, נותנים לכהנים לאכול. מה הייתה מה? מאיפה לומדים שאפשר להתנדב בכלל שמן? ומה עושים עם הנדבה הזאת? אמר קרא, קורבן, המילה מיותרת. קורבן מנחה, מלמד שמתנדבים שמן. וכי מנחה, מכיוון שלומדים את זה ממנחה, זה דומה למנחה. מה המנחה קומצה? לוקחים מלוא קומצו, כמה שנכנס בשלושת האצבעות האמצעיות של יד ימין, שמים על המזבח, והשאר, אם זה מנחת ישראל, ושערי הנאכלים לכהנים. אף שמן שלמדו אותו ממנחה, קומצו, ושעריו נאכלים לכהנים. אמר רבי זרע, יש לי ראיה לדברי שמואל, אף ענה נא מתנינה, אמר רבי שמעון, אם ראית שמן שמתחלק בעזרה, אם ראית שמן שמתחלק בעזרה, אי אתה צריך לשאול מהו. אתה יודע מהו? אלא מותר רקיקי מנחות ישראל, או שזה מה שנשאר מהמנחה של מאפה תנור שישראלים הביאו, לא כהנים. מה עוד יכול להיות? ויכול להיות ולוג שמן של מצורע, שהמצורע הביא לוג שמן, עשו את כל העזאות, מזים עזאות מהשמן הזה בשביל לתאר את המצורע, השאר מתחלק לכהנים. אז זה אחד משתי הדברים האלה, מה שראית שמחלקים לכהנים. ממשיכה המשנה ואומרת, שאין מתנדבים שמן, ושאין דבר כזה שאדם מתנדב שמן. נו, אז עכשיו מה ההוכחה? מכלל דמנדה אמר מתנדבים, סימן שזה שתובע שכן מתנדבים שמן,
הוא סבר שזה מתחלק לכהנים. רואים מכאן באמת שהשמן מתחלק מה שנשאר לכהנים, כמו שאמר שמואל. אמר לאביי, להפך, יש פה קושייה על שמואל מהמשנה הזאת. האם הסיפה? בוא תאמר למה כתוב בסיפה של המשנה. אם ראית שמן שניתן על גבי האישים של המזבח ולא מתחלק בכלל הכהנים, שניתן על גבי האישים, יהיה אתה צריך לשאול מהו. אתה לא צריך לשאול מה זה השמן הזה, אני אגיד לך, זה אחד מהשתיים. אלא, או שהוא מותר רקיקי מנחת כהנים, או שזה נשאר מהשמן ששמו על המנחה של הכהנים, שכל מה שקשור למנחה מקטירים על המזבח, או שזה מנחת כהן משיח, מנחת כהן גדול, שאין מתנדבים שמן. שלא מתנדבים שמן. אם כן היו מתנדבים שמן, מה היו עושים עם השמן הזה? מכלל, דלמנדה אמר מתנדבים, כולן לאישין. הוא מסביר לך. אם אתה רואה ששמים שמן על האש של המזבח, זה או מה שנשאר מהמנחה של כהנים, או ממה שנשאר מהמנחה של כהן גדול. כי אחרת, לא מתנדבים הרי שמן שתראה את השמן הזה ששמים אותו על האש של המזבח. משמע מזה שאם כן היו מתנדבים שמן, היו שמים את זה על האש של המזבח. אז אם כן, קשה על שמואל, כי שמואל אומר שהשאר של השמן מתחלק לכהנים. אומרת הגמרא לאביי, שהוא מוכיח מהחלק השני של המשנה, כאשר אישה, אז קשה עליו תחילת המשנה, ששם זה הוכחה לשמואל, כי שם כתוב באמת, שמשמע מזה, שם כתוב שאם אתה רואה שמן מתחלק לכהנים, תדע שזה או מה שנשאר מהמנחות של ישראל, או שזה מה שנשאר מהשמן של המצורה. למה? כי לא מתנדבים שמן. אם הם מתנדבים שמן, משמע מזה שכן היו מחלקים את זה לכהנים. אז קשה על אביי שאמר שמהמשנה שלנו יש הוכחה, שמה שנשאר, שאדם שמתנדב שמן, זה לא יתחלק לכהנים, אלא כולו יהיה מוקטר על האש. אז מהרישא קשה על אביי, מהסיפא קשה על רבא. סיפא, קשה על רבא, על רבי זיירא, שהוא היה השני. לאביי קשיא רישא, לרבי זיירא קשיא סיפא. אומרת הגמרא, כן, אין פה אביי ורבא, יש אביי ורבי זיירא. מהסיפא יש ראיה לאביי, אבל מהרישא יש קושייה לאביי. מהרישא יש ראיה לרבי זיירא, ומהסיפא יש קושייה לרבי זיירא. אומרת הגמרא, בשלמה לרבי זיירא, אפשר להסביר שגם הרישא מסתדר וגם הסיפא מסתדר. למה רבי זיירא אומר, אני מוכיח ששמואל צודק. מה אמר שמואל? אתה מתנדב שמן לבית המקדש, נדבה, אז יש חלק שהולך על האש של המזבח, זה הקומץ, ומה שנשאר מתחלק לכהנים. אתה יודע למה כתוב ברישא, שאם היה נשאר, אם אתה היית יכול להתנדב שמן, אז היה אפשרות שלישית, למה מחלקים שמן לכהנים? או בגלל שנשאר מהמנחה של ישראל, או בגלל שנשאר מהשמן של המצורה, או בגלל שזה נדבה שאחד התנדב שמן לבית המקדש, כן, בגלל שזה השמן שנשאר אחרי שהקטירו על המזבח. מה שכתוב בסיפה, שאתה רואה ששמים שמן על האש, אז זה או של הכהנים או של כהן גדול, ואם היה אפשר להתנדב שמן זה היה גם של הנדבה, זה החלק של הקומץ שמקטירים, כי הרי יש גם חלק של האש וגם חלק של הכהנים, אז בין ברישא שמדובר על מה שמחלקים לכהנים, בין בסיפה שמדובר על מה שעל האש, באמת מתאים עם שמואל. כי לפי דעתו את שתיהם באמת היו עושים. כל אחד עם החלק שלו. זה באמת טוב. רישא, מה שכתוב שזה נאכל, מדובר בשיריים, מה שנשאר מהשמן. וסיפה, מה שכתוב שהוא מוקטר, מדובר בקומץ, מה שקומצים מהשמן ושמים על המזבח. אלא לאביי, שהוא סובר, שאם היה שמן, אם היה אפשר להתנדב שמן, כולו היה על האש, אז מהסיפה באמת יש ראיה. כי כתוב אם אתה רואה ששמים שמן על האש של המערכה, או של כהנים או של כהן גדול, אבל לא של נדבה, כי אין נדבה של שמן. אבל אם כן היה נדבה של שמן, זה היה על האש, אז מהרישא זה ראיה. אבל מהסיפה יש קושייה על דעת אביי. אומרת הגמרא, תנא רישא, אתו סיפא. כתוב את הרישא להשלים את הסיפא. הסיפא זה העיקר, שמשם באמת מוכיחים, ושם יש לנו הוכחה שלא מתנדבים שמן, כי אם כן היו שמים את זה על האש של המערכה. אבל זה שברישא אפשר לדייק שאם היו מתנדבים שמן זה היה מתחלק לכהנים, זה בדרך אגב כתבו את הרישא. אומרת הגמרא, בשלמה סיפא תנא משום רישא. זה כבר ראינו מעולם
שהעיקר הדיוק שהגמרא, שהמשנה רצתה לדייק זה את התחילת המשנה, והביאו את הדבר המקביל, למרות שאין ממנו שום דיוק, להשלים את המשנה. זה באמת מוכר. אלא רישא משום סיפא מיתנא, וכי מצאת דבר כזה, וכי יש כזה מושג שהעיקר זה מה שכתוב בסוף המשנה, והרישא זה רק מה שמקביל לסוף. אתה פותח את העיקר הראיה, ואתה מביא את הסוף דרך אגב. מה שהחלק המקביל. אבל כשאתה כותב את העיקר, זה בסוף, את הרישא, מה שמקביל, מה יש כזה דבר? את הגמרא, כן. אומרת הגמרא, אין אמרי במערבה, שלפעמים תן הרישא משום סיפא. יש כזה דבר לפעמים. אומרת הגמרא, תשמע, יש לי קושייה על שמואל. יין, כדברי רבי עקיבא, שסובר שאפשר להתנדב יין, איפה שמים את היין הזה? בספלים. במזבח היו שתי נקבים, אחד לניסוך המים, אחד לניסוך היין. אחד שמתנדב יין, שמים את היין באותו נקב, איפה שמנסחים את היין של כל הקורבנות. ושמן, כדברי רבי טרפון שמתנדבים שמן, זה היה כולו לאישים. לאישים, לא כתוב כולו. לאישים, זה היה על האש של המערכה. אז קשה על שמואל, שמואל אמר שרק את הקומץ היו שמים על האש, ומה שנשאר היו מחלקים לכהנים. מי לאו, מדי יין כולו לספלים, שמן כולו לאישים, יין את כולו שופכים על באותו נקב של הניסוך היין. אז אולי נאמר שגם השמן שכתוב ששמים אותו על האש, הכוונה את כל השמן שמים על האש, אז קשה על שמואל שמר שחלק מה שנשאר מחלקים לכהנים. אומרת הגמרא לא. מדי עיריה, וכי חייב להיות שזה ככה מדובר, כדאיתא כדאיתא. יין כולו שופכים בתוך הספלים, שמן רק את הקומץ. שמים על האש ואת השאר מחלקים לכהנים. עכשיו לא גורסים את המילים אמר רב פאפה, שיטה מקובצת אומר שאחר כך רב פאפה הרי דוחה את האפשרות הזאת של הקטנאי, אז לכן לא גורסים אמר רב פאפה. קטנאי, בוא נגיד שדברי שמואל שאמר שאת הקומץ שמים על האש ואת השיריים מחלקים לכהנים, זה דבר ששנוי במחלוקת קטנאים. שמן לא יפחות מלוג. אחד שמתנדב שמן, הוא לא יכול לתת פחות מלוג של שמן. רבי אומר, שלושת לוגים. מינימום מידה של נפח של שלושת לוגים. מה המחלוקת? למה אתה אומר לוג ואתה אומר שלושת לוגים? צריך שיהיה איזה מקור. אומרת הגמרא במאי כמפלגי. במה הם נחלקו? אמרו הרבנן כמי דרב פאפה. נגיד לך במה הם נחלקו. שים לב. דון מינה ומינה. מה זה הכוונה? כשאתה בא ללמוד, נאמר שמן, אתה לומד אותו מהדין של יין, של ניסוך, אתה לומד ממנו, אתה לומד כמה השיעור של יין, אתה לומד כמה השיעור של שמן מאותו כמות של כמה שצריך לתת יין. אם אתה כבר לומד את זה מיין, אז אתה לומד כל מה שקשור, כל הדברים הנלווים, אתה גם לומד ללימוד שלמדת על שמן. זה נקרא דון מינה, אתה דן ולומד, נאמר שמן מיין, ומינה, וגם את כל הפרטים אתה לומד מיין. או שאומרים, דון מינה ואוקיי באטרה. או שאומרים, אני באמת הולך ללמוד את הכמות של השמן, אני הולך ללמוד מהדין של ניסוך היין, דון מינה, אני באמת הולך לדון אותו ממנה, ואוקיי באטרה, אבל אני הולך, אחרי שלמדתי כמה הכמות של היין, כמה הכמות של השמן, בסדר, עכשיו אני הולך לשמן עצמו, למקום של השמן, ומשם אני לומד את שאר הפרטים. דברי חכמים וסודותם, וחידותם. אומרת הגמרא, בוא נסביר לך מה הקשר. זה איכא ביניהו. האם אומרים דון מינה ומינה? דון מינה ואוקיי באטרה. דרבנן סברי, שהם אומרים, כמה צריך לתת? לא יפחות מלוג, רק לוג אחד של שמן. הם סוברים רבנן, דון מינה ומינה. מה הפירוש? מה מנחה מתנדבים, מתנדבים? אף שמן מתנדבים. כמו שמנחה, ואדם יכול להגיד, אני לא חייב להביא מנחה, אני רוצה להתנדב. תקבל? אשריך. אותו דבר גם שמן, אני רוצה ללמוד ממנחה, שגם שמן יהיה אפשר להתנדב. אפשר? ודאי, בוא תתנדב, תביא שמן. כמה שמן? אתה לומד את זה ממנחה.
כמה שמביאים במנחה. הוא מינה, מה מנחה לוג שמן? אף כאן לוג שמן. כמו שבמנחה מביאים לוג שמן, גם בנדבה של שמן לבד מביאים לוג. זה דון מינה ומינה. ומה מנחה קומצה? לוקחים קומץ מהמנחה ומקטירים על המזבח, ומה שנשאר? שיריה נאכלים לכהנים. אף שמן, שאדם תורם שמן, קומצו. את הקומץ שמים על המזבח, על היש על המזבח, ושיעריו נאכלים לכהנים. ואידך, זה דעת רבי, ממנחה. גם אני לומד שאפשר להתנדב שמן לבד מהדין של מנחה. מה מנחה מתנדבים? אף שמן מתנדבים. כמו שמנחה אדם יכול להתנדב להביא, ככה גם שמן אדם יכול להתנדב ולהביא. ואוקיי, באטרה. אבל מה? אני משאיר את המקום מאיפה ללמוד כמה מתנדבים, מהמקום איפה שאני נמצא בו. איפה שהלמד נמצא בו, איפה שזה שבא ללמוד, איפה שהשמן נמצא בו. כנסחים. למה? הרי איפה מצאנו דבר כזה שהיין עצמו, השמן עצמו, קרב בלי קורבן? בנסחים של יין, אדם יכול להתנדב בקבוק יין לבית המקדש בשביל נסחים בלי קורבן. אז אם כן, שמן דומה לנסחים, כי גם שמן אתה רוצה לתרום לנדב בלי קורבן. אז אם כן, השמן והיין הם אותו דבר. אז אני לומד שמן, אני לומד במנחה שאפשר להתנדב שמן, אבל אחרי שלמדתי שאפשר להתנדב שמן, אני לומד את הכמות מיין. מה הנסחים? שלושת לוגין, אף שמן שלוש לוגין. עכשיו, מכיוון שאני לומד מיין, אז מה הנסחים? כולן לספלים, את הכל מנסחים לתוך הנקב המיוחד שהיה. אף שמן כולן לאישים, את כל השמן שמים על האש של המזבח. אמר לי רב פאפה לאביי, אם היא מנחה מה הייתה לרבי? אם רבי לומד שנותנים, שיש אפשרות להתנדב ולהביא שמן לבד, הוא לומד את זה ממנחה שאפשר להתנדב ולהביא מנחה בהתנדבות, אם ככה, לכול העלמה, אם היא מנחה מה הייתה לרבי, ומשם הוא לומד, והוא סובר שצריך להביא שלוש שלוגין, אז אם כן, לכול העלמה דון מינה ומינה. אפשר להגיד שגם רבי סובר שאם אני לומד ממנחה, אני לומד גם את הכמות, כמו ששם זה לוג אחד, אז גם אמור להיות כאן לוג אחד. אבל הוא סובר שצריך שלוש לוגים. למה באמת? בגלל שהוא סובר אל הרבי, רבי לא לומד ממנחה בכלל שצריך להביא, שאפשר להתנדב שמן לבד. הוא לומד את זה מניסוח היין באמת. מזה שלגבי ניסוח כתוב אזרח פעם אחת וזה מיותר, המילה אזרח שם מיותרת. מאזרח גמר לה, שזה כמו נסחים. כמו שבנסחים, האדם יכול להתנדב להביא נסחים, בלי שהוא חייב, ורק נסחים, ככה גם שמן. אתה יכול להתנדב להביא שמן, בלי שהוא יהיה חייב, רק שמן. כמה? דון מינה, אתה לומד את השמן מיין, ומינה, כמה יין מביאים? שלוש לוגים, גם שמן שלוש לוגים. אמר לרבונה בריידר רב, בריידר רב נתן לרב פאפה, ממצית, אמרת, אחי, וכאפשר להגיד שרבי לומד את הדין שאפשר להתנדב שמן מהמילה אזרח שכתובה לגבי יין? איך אפשר להגיד דבר כזה? הרי, והתניה, סוברה איתה ככה, פסוק אומר, קורבן מנחה. מה לומדים מזה? מלמד שמתנדבים שמן. מאיפה לומדים את זה? ממנחה. וכמה? שלושה לוגין. זה שלומד שלושה לוגין, מאיפה לומד את זה? לא מאזרח, ממנחה. ומן שמת לידה אמר שלושה לוגין שמן צריך להביא? רבי, וכמה הייתה לי מקורבן של מנחה? אז אתה רואה מפה שלא לומדים את זה מאזרח, אלא מקורבן מנחה. מה אתה אומר על זה? אמר לי, היא תניה, תניה. אם זה כתוב ככה בבית המפורש, אז ככה זה כתוב. אין לי מה להגיד. באמת רבי לומד שמביאים שלוש לוגים ממנחה. אבל מה? דון מינה ואוקיי באטרה. הוא לומד ממנחה את הרעיון שאפשר להתנדב שמן. כמה שמן? אני לומד מיין. כמו שיין, בן אדם מביא יין לבד בתור נדבה, ככה גם שמן, אדם יכול להביא שמן לבד בתור נדבה, אז הם למעשה דבר אחד. אז כמו שיין שלוש לוגין, ככה גם שמן שלוש לוגין. אמר שמואל, המתנדב יין
מביא ומזלפו על גבי האישים. עד עכשיו אמרנו שאדם שמביא יין, בתור ניסוך, הוא שופך את זה בנקב, בספל. אומר שמואל, אדם שמתנדב יין, שופך את זה על האש של המערכה, את היין הזה. אומרת הגמרא, מה איתה מה? מאיפה אתה לומד את זה? אמר קרא, ויין תקריב לנסך, חצי יין, אישר ריח ניחוח להשם, על האש של המערכה אתה שם את הנסך הזה. חלקו לכל או פחות. חלק מהנסכים, חלק מהיין שמביאים, צריך לשפוך על האש של המערכה. איזה? כשאתה מביא יין לבד. אומרת הגמרא, והקם מחבא, מה קורה לך? אתה שופך יין על האש של המערכה? אם זה היה נפט, דלק, חומר בעירה, בסדר. מה, אתה שופך על האש של המערכה יין, אתה מחבא אותו. לא כל כך מהר תחבא את האש של המערכה. בבית ראשון, האש של המערכה הייתה רבוצה כאריה, הגמרא אומרת ביום הדף חף א', לא כזה מהר קיבו אותה, אבל בסדר. הפסוק אומר, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. התורה מצווה אותנו במצוות לא תעשה, לא לחבות, לכאורה, אפילו לא קצת. אז השפיכה של היין על האש למערכה קצת מחלישה אותו. אז האדם עובר על הלא תעשה שלא תכבה, שעשו האש על מערכה שתכבה. ענה לא, כיבוי ומקצת, לא שמי כיבוי. מה כתוב? אש תמיד תוקד על המזבח. מה שדחוף, שהאש תהיה יוקדת על המזבח. שפכתי יין, האש עדיין יוקדת על המזבח. קצת נחלש, אבל היא עדיין יוקד. אז זה לא נקרא לא תכבה. כיבוי זה רק אם אני מונע את היקידה של האש. אבל אם זה עדיין תוקד, אז לא עברתי על לא תכבה. אז לכן אפשר כן לשפוך את היין על האש של המערכה. שואלת הגמרא, איני, וכי זה באמת נכון שכיבוי במקצת לא נקרא כיבוי? ואמר רב נחמן אמר רבא בר רבוע, המוריד גחלת מעל גבי המזבח וחיבה חייב. אחד הוריד רק גחלת אחת מעל גבי המזבח, חתיכת גחלת בוערת, הוא חייב. למה הוא קיבה את הגחלת הזאת? הוא עובר משום לא תכבה. אומרת הגמרא, נו אז אתה רואה שאפילו שהוא קיבה רק גחלת אחת הוא כבר עובר לא תכבה. סימן שכיבוי במקצת כן נקרא כיבוי, והוא, כן? אז מה אמרת שזה לא נקרא? אומרת הגמרא, דלק האלה היי. פה מדובר שזו הייתה הגחלת האחרונה שנשארה למזבח. את הגחלת האחרונה שעוד בערה אתה קיבית? על זה הוא יהיה חייב משום כיבוי. אבל אין עדיין ראיה שגם במקצת, כיבוי במקצת נקרא כיבוי. אומרת הגמרא זה תירוץ אחד. אי בהתאם, התירוץ נוסף, כיבוי דמצווה שני. באמת, סתם לקחת גחלת מעל גבי המזבח ולחבות ודאי שעוברים משום לא תכבה. אבל כשבאים לשפוך יין על גבי האש של המערכה, גם אם זה מתקבה קצת, זה כיבוי דמצווה. אני מכבה את זה בשביל לקיים מצווה של להשתמש עם הניסוך שהוא תרם לבית המקדש, נדב למזבח, אז זה לא נקרא כיבוי. שואלת הגמרא שאלה נוספת, מה אתה אומר שכיבוי? עכשיו הגמרא שואלת על זה, שאמרת שכיבוי של מצווה זה שונה, שעל זה כן מותר לחבות במקצת. תשמע, דתנה רבי אלעזר בן יעקב, כלפי שנתנה תורה לתרום. כל בוקר, מצווה ראשונה, שהאוויר עדיין צלול, נכנס הכהן שזכה בפיס, עולה על המזבח, לוקח עם הכף קצת מהאפר של הקורבנות שהוקרבו על המזבח, מוריד אותו לצד המזבח. שם הוא היה בדרך נס נבלע במקומו. המצווה הזאת צריך להורים, יש מצווה כלפי שאמרה תורה, לעשות תרומת הדשן. אז על זה אומר רבי אלעזר בן יעקב, יכול יחבא ויתרום. מה קורה עם הכהן? עולה על המזבח והוא רואה שכל האיברים עדיין בוערים. אין פה אפר מחובה. יכול יחבא ויתרום. הייתי חושב שהוא יכול לחבות את אחד מהגחלים ואת זה הוא ייקח בתור תרומת הדשן. אמרת לא יחבא. יש פה גרסה. אמרת לא תכבה. שהתורה מצווה לא לחבות את האש שעל גבי המערכה. אז אם כן אתה רואה שלא תכבה נאמר גם בכיבוי של מצווה, תרומת הדשן. אומרת הגמרא, שאני אתה אפשר דייתי ונתר, שם זה שונה לגבי תרומת הדשן. אתה חייב עכשיו לקחת את האפר, תחכה שהגחלת תכבה, ואז תיקח תרומת הדשן. לעומת זאת פה שאנחנו חייבים לנסח יין על האש של המערכה, אין לנו זמן לחכות. מה תחכה? שהאש תכבה, אז לא יהיה לך איפה לשפוך את היין. תשמע, מה אמרת?
שלא עושים זילוף, בוא אני אומר לך ראיה, שלא היו מזלפים את, את היין על המזבח. מה אתה אומר שהיו מזלפים? מה פתאום? אתה שמה, יין, כדברי רבי עקיבא, איפה היו שמים את היין שהוא נדב למזבח? לספלים, היו שופכים את זה על הספל של, שהיה על המזבח. היה שם את הנקבים של ניסוך היין. שמן, כדברי רבי טרפון, לאישים, זה היו שמים באמת על האש. אז אם כן אנחנו רואים שכשאדם מתנדב יין, לא שופכים את היין על האש, אלא שופכים את זה בנקב של הניסוך היין שהיה על המזבח. ועוד טניה, יש לי עוד קושיה מהברייתא. יין נסך, פסוק אומר יין נסך, איפה שופכים את היין נסך? לספלים, אוי נועלה לאישים. אולי את היין היו שופכים על האש של המערכה, של המזבח. תלמוד, אמרת, לא תכבה, לא יכבה, אסור לחבות את האש של המערכה. אז אם כן רואים מכאן, שלא שופכים את היין על האש, אלא לתוך ספלים מיוחדים. אומרת הגמרא לא קשה, זה לא סתירה. מה שכתוב, ששופכים לתוך הספלים? זה לפי דעת רבי יהודה. רבי יהודה סובר, יש לו שיטה ידועה, בעיקר במסכת שבת, דבר שאינו מתכוון אסור. אם אני עכשיו עושה מלאכה, אבל אני לא מתכוון למלאכה הזאת. למשל, אני הולך עכשיו וגורר ספסל על האדמה. אני עכשיו רוצה להעביר את הספסל מפה לשם. דרך אגב, חסכתי לשור את כל השדה, את כל הדרך של החרישה, הוא עכשיו ביום ראשון לא יצטרך לחרוש, כי עם הספסל הזה חרשתי לו את כל, את כל הרוחב. אבל זה לא התכוונתי, אני התכוונתי רק לגרור את הספסל. סובר רבי יהודה, גם אם אתה לא מתכוון, דבר שאינו מתכוון, אסור. אותו דבר כאן. אני שופך עכשיו יין על האש של המערכה. האש של המערכה נכבדת, אני לא מתכוון לזה. אני מתכוון לתת על האש את הנצח של ההוא, שהוא כל כך עם לב טוב, רצה להביא יין לבית המקדש. בכל זאת, דבר שאינו מתכוון, אסור. לכן אומרת הברייתא הזאת, שכתוב לשים את היין בספל, כי היא סוברת כמו דעת רבי יהודה, שאסור לחבות את האש, גם אם אתה לא מתכוון לזה. מה שכתוב, שאפשר לשים את היין על האש, זה לפי דעת רבי שמעון, שהוא סובר, דבר שאינו מתכוון, מותר. אני לא מתכוון לחבות את האש, גם אם זה מתכוון, זה לא בכוונה. אני מתכוון, גם, לא מתכוון לגמרי, כן? גם אם האש קצת נחלשת, אני לא התכוונתי לזה. ואם כן, יהיה מותר לשים את היין על האש. לשפוך, לזלף את היין על האש. אז שמואל סובר כמו רבי שמעון יצא לנו, אה? שמואל שאמר שאת היין שאדם מתנדב שופכים על האש של המערכה, סובר שדבר שאינו מתכוון מותר, אה? לפי רבי שמעון. הוא אומר, אתה אומר, מה? למימרא דשמואל סבר לה כרבי שמעון? על מה אתה מדבר? בוא אני אתן לך הלכה של שמואל, תגיד לי אם זה מתאים עם דעת רבי שמעון. למימרא דשמואל סבר כרבי שמעון, סביר עלי. ואמר שמואל, אדם הולך ברחוב, תפילת שחרית, בדרך הוא רואה חתיכת עץ בוערת, שבת. אז אם זה לא סכנה, בסדר, לא סכנה. אבל אם זה ממש בסכנה, אומר, זה לא סכנת נפשות, אבל זה יכול לעשות נזק. אומר שמואל, מחבים גחלת של מתכת ברשות הרבים, בשביל שלא יזוקו בו רבים. שאנשים לא ינזקו מזה, ששהרבים לא ינזקו מהגחלת הזאת, נותר לחבות. אדם מוצא לא עץ בוערת, אלא הוא מוצא חתיכת מתכת רותחת, בוערת אש, מלובנת, אדומה. ואנשים יכולים לנזק מזה. אומר שמואל, מותר לך לחבות את, את הברזל. הברזל, ברזל לוהט, מותר לך לחבות, לפי דעת שמואל. למה? מה, איזה מלאכה עובר אדם שמחבק גחלת ברשות של מתכת? הוא לא עובר על איסור תורה. למה? כי בשביל שאדם יעבור על איסור תורה, הוא צריך לעשות מלאכת מחשבת, מלאכה שהוא הוא יוצר פה איזה משהו. כאן כשהוא מחבא את הגחלת של הברזל, הוא לא יצר פה שום דבר. לכן, זה, כל האיסור זה רק מדרבנן לחבות את זה בשבת. וכדי שלא ינזקו רבים, סובר שמואל שזה יהיה מותר. אבל לא גחלת של עץ. למה? כיוון שגחלת של עץ, ברגע שאתה מחבא אותה, לא רק קיבית אותה, אלא יצרת פה משהו. יצרת פחם. בזה שקיבית את הגחלת של עץ, עשית אותה פחם. עד עכשיו היא הייתה עץ, עכשיו היא נהייתה פחם. אז בנית פה משהו, אז זה איסור מהתורה. גם אם הרבים ינזקו, אם אתה לא תכבה את האש,
לא פיקוח נפש. אם אנשים יכולים למות חלילה, אז ודאי שמותר לחבות. אבל אם זה רק יביא נזק לרבים, וזה גחלת של עץ, שברגע שאתה תחבר את הגחלת, אז אתה עשית פה פחמים, וזה מלאכה מהתורה, אסור לחבות את זה. אז מה רואים מכאן? הרי זה למעשה, ואיסל כדתך כרבי שמעון סביר עלי. אם שמואל סובר כמו דעת רבי שמעון, הרי פה זה מלאכה שאין צריך לגופה. כשאני מחבא את הגחלת של העץ, אני צריך את הפחם? אני ממשיך הלאה לבית כנסת. שכחתי בך, שחיביתי. אני לא צריך את זה מלאכה שאני עושה, אני לא צריך לגוף המלאכה. אמנם עשיתי פה מלאכה שיצרתי פחם. זה שחיביתי זה לא מלאכה, כי זה לא מלאכת מחשבת, לא יצרתי שום דבר. שבת הכלל הוא שאם אדם רק קלקל, במקרה שלנו, זה לא נחשב מלאכה. מה כן? עשיתי פחם, אז בניתי משהו. אבל אני לא צריך לגופו של הפחם. אני רק רוצה לחבות את הגחלת שאנשים לא ינזקו. למה באמת הוא עשר? הרי זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, לפי רבי שמעון זה מותר. היא סל כדתך כרבי שמעון סביר עליה, אפילו גחלת של עץ, נמי היה מותר לו לחבות. ובזה שאתה רואה שהוא אוסר לחבות, סימן ששמואל אוסר כמו רבי שמעון. תרצת הגמרא, צריך להפריד. יש דבר שאינו מתכוון, ויש מלאכה שאינה צריכה לגופה. מה ההבדל? דבר שאינו מתכוון, הכוונה, שאני עשיתי מלאכה בלי להתכוון אליה. עשיתי מלאכה בלי להתכוון. גררתי את הספסל, לא הייתי צריך את החריץ. אבל לא התכוונתי שיהיה חריץ. זאת אומרת, היה יכול להיות נאמר שלא היה קורה את החריץ הזה. אבל מלאכה שאין צריך לגופה, הכוונה שהמלאכה אני ודאי עושה, אין סיכוי שהמלאכה הזאת לא תהיה, אבל אני לא צריך את המלאכה, אני עכשיו יש לי מטרה אחרת פה בכל העניין הזה. לגבי דבר שאינו מתכוון, הוא סובר כמו רבי שמעון, באמת שמואל. ולכן הוא אומר שאפילו שבעצם אני עכשיו מחבא את האש של המערכה קצת, אבל אני לא מתכוון לזה, אני מתכוון לזלף יין, לכן זה מותר. אבל לגבי דבר שאין צריך לגופו, מלאכה שאין צריך לגופו, וזה הוא לא סובר כמו רבי שמעון, אלא הוא סובר שגם אם בפועל נהיה פה מלאכה, גם אם אתה לא היית צריך למלאכה הזאת, אסור לך לעשות את המלאכה. אז לגבי גחלת של עץ, אם אתה יוצר פה פחמים, גם אם לא התכוונת לזה, אתה לא צריך את הפחמים האלה, בכל זאת זה אסור לפי דעת שמואל. הדבר שאינו מתכוון, סבר לה כרבי שמעון שזה מותר, ומלאכה שאינה צריכה לגופה, סבר לה כרבי יהודה שזה אסור. מערכה שנייה. בבית המקדש היה את המערכה הגדולה, שהייתה האש היוקדת על המזבח. היו עוד מערכות על המזבח, אבל הייתה מערכה מיוחדת, שהיא הייתה מיועדת לכל הקודשים שנטמעו. אומרת הגמרא, אמר רב הונא, נסכים שנטמעו. מה קורה נסכים של יין שנטמעו? עושה להן מערכה בפני עצמן, בעזרה, לא על המזבח, ושורפן, ושם הוא שורף את אותם נסכים. משום שנאמר, בקודש באש תשרף. צריך לשרוף את כל אותם נסכים במקום קדוש, בתוך העזרה. תניא נמי אחי, באמת ככה הברייתא גם לומדת. הדם של הקורבנות והשמן של המנחות, או השמן של הקודשים, והמנחות, הסולת, והנסחים של היין, שנטמעו, מה עושים איתם? עושה להם מערכה בפני עצמן ושורפן, עושה מערכה מיוחדת של אש ברצפה של העזרה, והוא שורף את כל אותם קודשים שנטמעו. אמר לי שמואל רב חנה בגדתה, אמר לי רב חנה מהמקום שנקרא בגדת, בגדת רשי כותב, מקום אחר בשס. הייתי לי בעשרה, תקבץ פה עכשיו 10 תלמידים, כי מה שאני רוצה להגיד, אני רוצה שיתפרסם. ואם הלך כמה היו, אני רוצה להגיד לך לפניהם, מה הוא אמר לפניהם? נסכים שנטמעו, עושה להן מערכה בפני עצמן ושורפם. נסכים שנטמעו והם קודשים, עושה מערכה מיוחדת על הרצפה של העזרה, ושם הוא שורף את כל אותם נסכים. אדרן הלך, שעה טובה ומוצלחת, פרק עשירי, כל התדיר. עד כאן השיעור על דף צדיק א'.